משכיח, גיד הנשה, אומר פה רבי שמעון בר יוחאי, תודה. ועל כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. מהי גיד הנשה? למה יקרה גיד הנשה, אומר רבי שמעון בר יוחאי? כלומר, גיד דאי הוא מנשה, גיד שהוא משכח. לבני נשה מפולחנה דמריון. הגיד הזה הוא משכח את האדם מעבודת בוראו, אומר רבי שמעון בר יוחאי. ותאמנו יצר הרע רבייה, ושם יצר הרע רובץ. אבל אני רוצה שתבינו עכשיו מה שהוא אומר, שלום עליכם, מה זה גיד הנשה? מה העניין הזה של גיד הנשה? תשמעו, הוא אומר פה חידוש מדהים, שאני קראתי את זה לפני כמה חודשים. וכיוון דדבק עם יעקב, לא אשכח אתר דיכיל להתגברה על ידי יעקב. הוא לא יכל להתגבר על יעקב היצר הרע. בגין דכל שייפי גופה סייעי ליעקב. כל האיברים סייעו ליעקב להילחם עם היצר הרע. וחולאו אבות תקיפין ולא אהבה בהון חולשה. תדעו לכם כלל אחד. אדם הרבה פעמים קורא לו בשנה שהוא מרגיש חולשה. עכשיו תדעו כלל שזה יסוד שיש לאדם חולשה, יש משהו רוחני. שמתפרש לו על דבר הגשמי, יש דבר רוחני. ביסוד, ברוח, זה דבר רוחני שמתפרש לגשמי. אין כזה דבר שאדם, תודה, שאדם יש לו איזה חולשה, איזה כאב, איזה משהו, בלי היסוד הרוחני שבדבר. האיברים של יעקב אבינו נלחמו עם הסמך מם. איפה הוא יכל לגעת לו? איפה הוא יכל לפגוע בו? בגיד הנשה. אבל עדיין שואל, תראו מה כתוב בזוהר הקדוש, תכף נגיד את זה, מה העניין של גיד הנשה? מה העניין הזה? מה העניין הזה של גיד הנשה? אומר, תשמעו, בגין דאית בבר נש 240 שייפין לקבל מתן ותמיה ו40 פיקודין דאורייתא. מפני שיש באדם 240 איברים כנגד 240 מצוות התורה. דהינון למעבד התייאבו, שהם ניתנו בשביל שנעבוד את הקדוש ברוך הוא. ולקבל 240 מלאכים דהתלבשת בהון שכינתה ושמה דילון כשמה דמריון. תשמעו עכשיו, הוא אומר רבי שמעון בר יוחאי, ואית בברנש תלת 105 ושיטין גידים. כמה גידים יש באדם? כמה זה יוצא? 365, תודה. ולקבלאון תלת 105 ושיטין פיקודין דלה וינון התייאבו למעבד. יש 365 דברים שאסור לנו, לא תעשה, אל תעשה אותם. ולקבל תלת 105 שיטין יומי שנה. כמה ימים יש לנו בשנה? מה הקשר בלאו לא תעשה 365 לימות השנה 365? יש קשר? ודאי שיש קשר. אבל אומר רבי שמעון בר יוחאי, מה הקשר שלהם? אתה יודע מה הקשר שלהם? מה? כל יום כנגד עבר. כל יום כנגד עבר שיש באדם. גיד הנשה, לאן הוא שייך? איזה יום? אומר רבי שמעון בר יוחאי, ועד 9 באב חד מנהון. אחד מכל ה-365 זה 9 באב. כמו שיש לנו גידים, יש לנו בעצם ימים, ואותו יום של גיד הנשה בדיוק זה יוצא על פי רבותינו, יום 9 באב. אתם מבינים מה שקרה ב9 באב? אז אנחנו מסתכלים, מה זה השורש הרוחני שהקדמתי ואמרתי לכם? וכי אנחנו חושבים ש9 באב, נכון שרבותינו באים ואומרים, הפשט הייתה בעצם שנאת חינם, גילוי ערבויות, עבודה זרה, שפיכות דמים. בשורש זה הרבה לפני כן. אתה מבין אברהם מה שאומר פה רבי שמעון בר יוחאי? בשורש של 9 באב שנחרב בית ראשון ושני זה לא קשור, אומר רבי שמעון בר יוחאי. יש קשר רוחני הרבה לפני כן. מה הקשר רוחני? בגלל שהסמך מם פגע ביעקב בגיד הנשה, וגיד הנשה יוצא בדיוק ביום 9 באב, כי יש לנו 365 גידים כנגד 365 ימים. וכל גיד הוא יום בשנה. גיד הנשה הוא שייך ל9 באב, בגלל שהוא פגע בו בגיד הנשה, ולכן אסור לנו לאכול ולשתות ב9 באב. וכל האוכל ביום 9 באב, כאילו אכל גיד הנשה. שומעים מה אומר רבי שמעון בר יוחאי?
זה יתקן, הכל יהיה מתוקן. ובגין כך, ובשביל זה אמרה אורייתא. מה אמרה לנו התורה הקדושה? לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. למה? כי זה יום בעצם יהיה כנגד תשעה באב. עת, מה זה עת? מה אמרנו פעם? מה זה עת? לרבות. בא לרבות. עת וכל זה בא לרבות. הגמרא אומרת מפורש בפסחים, כ"ב, שמעון העמסוני ואמרי אלי נחמיה העמסוני דרש את כל העתים שבתורה. שהגיע לעת השם אלוהיך תירא ואותו תעבוד. איך אפשר לפרש פחד מהשם יותר? אפשר לרבות פחד מהשם יותר? עת כתוב, עת השם אלוהיך תירא. לדוגמה, כתוב כבד את אביך ואת אמך. עת זה בא לרבות, כבד את אביך ואמך, עם וו החיבור, למה ואת אמך? ואת אמך הגמרא קידושין לבית מה אומרת נועם? לרבות אחיך או אחותך הגדולים שצריך לכבד אותם. את אביך ואת אביך ואמך. נכון, למה את השני בא? לרבות אחיו או אחותו הגדולים. הראשון, אבי ואמו. כבד את אביך. אביך וזה גם אמך. אפשר להגיד אביך בראש. אתה אומר את. זה לפי הפשט. היית צריך לכאורה להגיד כבד את אביך ואמך. כבד את אביך ומה רשום? את אמך. למה את השני בא? זה בא לרבות. גם אחיו הגדולים. ואת אמך זה פשוט. אבל לפי רבותינו, כבד את אביך וכבד את אמך. הקדוש ברוך הוא והשכינה זה אחד הם. כבד את מה שהם אמרו, מה שקיבלנו את מצוות התורה. קיבלנו מצוות התורה, אנחנו צריכים לעשות, תדעו לכם. אתה תמיד שומע את המושג, אנחנו נמצאים בגלות. מה זה גלות? מישהו יכול להסביר לי? מישהו יכול להסביר לי מה זה גלות? לא במקומך. גלות זה משהו שאתה לא במקומך. אתה לא במקומך, אבל בואו תשמעו מה כותבים רבותינו. רבי שמעון בר יוחאי בהמשך כותב, אתה יודע מה זה גלות? יש מלך. בואו תשמעו, אנחנו נמצאים בגלות, עם מי אנחנו נמצאים? עם איזה גלות? עם מי אנחנו נמצאים בגלות? עם השכינה. למה עם השכינה ולא עם הקדוש ברוך הוא? זה היינו הך, אבל למה דווקא עם השכינה? תשמע טוב מה אומר רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו נמצאים בגלות, העבודה שלנו היא בגלות. הייתה לנו גלות אדום, יוון, מדי. אנחנו גלות ישמעאל זה הגלות האחרונה, אומר רבי שמעון בר יוחאי. אין אחרי גלות ישמעאל. אבל תשמעו דבר מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי. לא אצל יונתן. יונתן לוי. שימו לב טוב. מה זה גלות? אומר רבי שמעון בר יוחאי. הוא נותן משל. רבי אבא שכתב את הזוהר הוא נותן משל. מלך ומלכה יש להם בן אחד. הבן אמר לו אביו המלך, צא תכיר את העולם. הוא הלך וסרח, לא עשה מה שאביו אמר. התקלקל פה, עשה שטויות, התלכלך בעוונות. המלך אמר, לא רוצה אותו, תוציא אותו מפה. באה המלכה האמא ואומרת לו, אבל זה הבן שלנו, מה נוציא אותו? יש סכנות ברחוב, סכנות שם. איך תוציא אותו לבד? הוא לא יוכל לשרוד. טוב, נקבל אותו, ניתן לו עוד הזדמנות. אומר רבי אבא, תראה מה הוא קיבל מרבי שמעון בר יוחאי. האבא שקיבל את המלך בזכות מי? בזכות המלכה. הוא עוד פעם יצא והתלכלך. ועוד פעם היא באה בבכתה, ואיך נוציא אותו, ואיך זה, אתה רוצה לסלק אותו? תכניסי אותו עוד פעם, תביא אותו עוד פעם. בסופו של דבר, פעם שלישית, המלך נותן הזדמנות לאדם, הקדוש ברוך הוא נותן עוד הזדמנות. תראה מה זה אב הרחמים, כרחם אב על בנים. באה המלכה ואומרת לו, מה אתה רוצה להוציא אותו? הוא התלכלך מעוונות, עשה שטויות, בסדר, מה אתה רוצה להוציא אותו? איך אתה רוצה להוציא אותו? איך הוא יסתדר? הילד קטן הזה הוא ילד קטן, איך הוא יסתדר? הוא יתלכלך עוד יותר. אמר לה המלך, להוציא אותו אני חייב, להשאיר אותו איני יכול, להוציא אותו מהארמון אני חייב. אבל בשביל שלא יתלכלך ולא יתרחק, את תשמרי עליו, תצאי איתו לגלות. אתם יודעים למה השכינה נמצאת איתנו, עמרם?
השכינה נמצאת איתנו כי יצאה איתנו לגלות. אתם מבינים? וזה אדם צריך לדעת. אדם יכול להגיע לניקיון בקלות. אדם יכול להגיע ללכלוך בקלות. יש לאדם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אני נותן לך דרך. ובחרת בחיים. מה זה ובחרת בחיים? תדע שיש חיים ויש הפוך. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, בני, תשמע, ובחרת בחיים. ובחרת בטוב. אין כזה דבר שאדם לא יכול להגיע לטוב. אין כזה דבר. אני סיפרתי לכם, אבל אני אספר את זה עוד פעם, כי זה קשור לפה. היה חכם תנא גדול, שהוא פחד. ממה הוא פחד? הוא פחד מגיהנם. אבל תנא קדוש, מה הוא עשה? תראה מה זה, אין עצה ואין תבונה כנגד השם. הוא הלך לשטחן, אמר לו, תקשיב, אני נותן לך $10,000 מזומן. אני רוצה שתמצא לי אישה עם רוע שלא היה כדוגמתה. תודה. איך הרב מקודם הזכיר? רועי גרמני, תביא לי אישה כזאת, הוא רוצה. רע, יש כלב ויש כלב. חז"ל אומרים, יש כלב שהוא רע. אין איסור לגדל כלב, אבל חז"ל אומרים, יש איסור לגדל כלב רע. תשמעו טוב. אומר לו השטחן, מה אתה רוצה? אמר לו, תמצא אישה הכי רעה שאתה מכיר, תביא לי כך $10,000. אומר לו, כבוד הרב, אנשים נותנים לי $10,000, זה סכום עתק, בשביל למצוא להם אישה טובה, עם מידות טובות, צניעות, יראת שמיים. אתה רוצה אישה רעה? אמר לו, תעשה מה שאמרתי לך, קח $10,000. עובר 3 חודשים, הוא בא אליו ואומר לו, כבוד הרב, מצאתי לך אישה, מה זה רעה? הרעות הן צדיקות לידה. אתה יודע מה זה? אישה ברוע שביררתי, חקרתי, דרשתי ושאלתי, לא מצאתי רוע כזה. תודה רבה, קח $10,000, תביא את השידוך. באמת, אני מקצר, עשו את השידוך, חתונה, הייתה שמחה גדולה, והחתן היה שמח יותר מכולם. אחרי החתונה באים הביתה, שמגיעים הביתה, היא אומרת לו, בעלי היקר, מה כבודו רוצה לשתות? אמר, טוב, יום החתונה, יום חתונתו, יום שמחת ליבו. הוא אומר לה, תכיני לי כוס תה, תביא לי איזה צ'אי ככה טוב. למחרת בבוקר, הולך לישון, היה עייף מחתונה, קם בבוקר, רואה חלות, מוכנות לו, מיץ תפוזים סחוט. הוא קם, אומר לו, בעלי היקר, איזה גבינות אתה רוצה לארוחת בוקר שאתה חוזר מהתפילה? הוא התחיל להתבלבל. אמר, טוב, עדיין זה יום החתונה. בא ביום השני, הוא מגיע הביתה, בעלי היקר, איזה קפה אתה רוצה לבוקר? אספרסו, קצר, ארוך, שוקוצ'ינו, קפוצ'ינו, נס על חלב, מה כבודו רוצה? הוא אומר לה, לא משנה, הוא התחיל להתבלבל, תכני לי מה שאת רוצה. הוא אומר, טוב, אולי זה 7 ימים. יש 7 ימים, יש להם עניין גדול, 70 שנה של אדם כנגד כל יום אחרי שהוא מתחתן. אולי זה 7 ימים. עובר 7 ימים, שבועיים, 3 שבועות, חודש, חודשיים, 3 חודשים. היא כל בוקר מכינה לו, בעלי היקר. אולי כבודו רוצה לצהריים סלומון? או אתה רוצה אטריקות? מה אתה רוצה? אני מכינה. הוא הלך, קרא לשטחן, אמר לו, תשמע, יש פה מקח טעות. אני ביקשתי אישה רעה, אתה הבאת לי אישה צדיקת, אני שילמתי $10,000. אמרו לו, תשמע, זה לא יכול להיות, אתה יודע איזה חקירות עשיתי? אמרו לי, אישה רעה שאין כדוגמתה. אמר לו, תשאל אותה. אמרו לי שאת רעה, איך את ככה? היום בערב תשאל אותה, אני רוצה לקבל תשובה. באים בערב, בעלי היקר, מה כבודו רוצה לאכול? מה כבודו רוצה לשתות? הוא אומר לה, את האמת, אני רוצה רגע לדבר איתך, את יכולה לשבת בבקשה? אומרת לו, כן. מה בעלי היקר רוצה? אמר לה, תשמעי, התחיל לבכות. אמרו לי שאת אישה רעה. מה זה רעה? הרעות צדיקות לידך. איך זה ייתכן? איך זה ייתכן? את כל בוקר מכינה לי חלות, מכינה לי מאפים, מכינה לי גבינות, שואלת אותי בצהריים, מה אני רוצה סלומון או אטריקות, סטייק, מה אתה רוצה? איך זה?
אמר לו, בעלי היקר, למה רצית אישה רעה? אמר, מה זאת אומרת? אני אגיד לך את האמת, איך אומרים? מדבר שקר תרחק. אמרו חכמים, איש לא יש לו אישה רעה, אין לו, לא רואה פני גיהנם. אתה חושב שתקבל גן עדן על חשבוני? לגיהני גיהנם אני אכניס אותך. אתה שומע? זה רוע אמיתי, זה רוע. אתה מבין מה זה רוע? אבל תשמעו מה אומרים חז"ל, תשמעו מה אומרים חז"ל. ניתה יותר צדיקה ממנו. וזה שולחן ערוך מפורש. מרן כותב ברש מ"ו בהלכות תלמוד תורה, אדם יבוא ללמוד תורה אפילו שלא לשמה. אין לי כוח, אני עייף. אני בא כי הרב הזה מצחיק, הרב הזה מוסר שיעור יפה. תבוא. אומר מרן, אדם יבוא ללמוד תורה אפילו שלא לשמה. שמתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. אתם יודעים מה זה? הוא בא לא לשם שמיים, אבל שהוא מגיע, אחר כך הוא מגיע, זה כבר לשם שמיים. אנחנו דיברנו פה בתחילת השיעור, אנחנו לא מבינים מה זה כוח התורה. אנחנו מבינים מה זה כוח התורה. הקדוש ברוך הוא מסתכל על בניו. שובו אליי בנים שובבים, שובו. שובו אליי, תחזרו אליי. מה אתם חושבים? אני עושה פה ואני עושה שם ומלחמות ועניינים, בלי לשמוע, חדשות אני עושה, אמר השם. אבל תדעו, אין לכם מה לפחד. כל מה שעשיתי בשבילכם עשיתי. לא לשכוח את זה. יש דברים שנראים רעים וקשים. איך הרמב"ם כתב? יהיו צרות, תשמעו לשונו של הרמב"ם, אם תגידו לי זה לא נביא בדורו. הצרות לפני ביאת גואל צדק. תשמעו מה כותב הרמב"ם. הצרות יהיו קשות, רבות ורעות. אנחנו מבינים מה הוא אומר עכשיו? כן. ראינו בשמחת תורה מה זה צרות קשות, רבות ורעות. שומעים מה זה? אבל למה עושה הקדוש ברוך הוא את כל זה? בניי, אל תרדו. אל תגיד, אני עכשיו בגלל מה שראיתי, בגלל מה שהראו לי, אני לא יודע מה. תגיד, בגלל זה אני עכשיו יורד במצוות. בדיוק הפוך, זה היצר הרע. אומר הקדוש ברוך הוא, שובו אליי, אני עושה בשביל שתשוב אליי. אין מציאות אחרת, שתדע. אין מציאות עולמית. אני רוצה שתתקרבו אליי, אנחנו התחתנו כמו חתן וכלה, אין אפשרות להיפרד, אין אפשרות כזאת. תבואו אליי, כבר הבטיחה התורה, אם עם ישראל חוזר בתשובה, מיד נגאלים. כך כותב הרמב"ם. אומר רשב"י, איך תדע את הסימן לפני הגאולה? בגלל הצרות, כל הזמן יש צרות. צרות רבות, יש צרות רבות. קשות ורעות יש. איך אתה יודע את הגאולה? אתה יודע איך אתה יודע את הגאולה? איך אתה יודע שהגאולה קרובה? מישהו יכול להגיד לי? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני אתן לך סימן אחד שתדע שאתה קרוב בגאולה. שתראה שמלמדים זוהר ולומדים זוהר, תדע שהגאולה קרובה. כי הזוהר הזה היה נסתר מאות בשנים, לא גילו אותו. זה שיעור שלם ואפילו יותר בשביל להבין מה קרה פה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, תדע שאנשים יגרסו זוהר. תדע שהגאולה קרובה. שאנשים ישמעו שיעור של זוהר. בגלל זה אנחנו עושים ביום שני. התחלנו ביום שני בלי נדר לדבר קצת שיעורים בזוהר הקדוש. מהזוהר נצא מהגלות. אומר מרן החידה, תדע. אדם עושה סיום מסכת. הוא צריך להבין או לא להבין? צריך להבין, לפחות עיקרם של דברים. אדם לומד משניות, הוא צריך להבין? ודאי צריך להבין. אדם לומד הלכה, הוא צריך להבין? ודאי שכן. אדם גורס זוהר. גרסתי כל יום 2 דפים, 5 דקות. סיימתי בשנה את הספר, חצי שנה, לא משנה מה. אתה עושה סיום? לא אומרים תחנון בבית הכנסת. אבל הוא אומר לך, תשמע, אני אומר לך הכי אמיתי שיש. מילה אחת לא הבנתי. ואתה יכול להבין. יש פה דברים עם ביאור שאתה יכול להבין. לשון הקודש, ביאור פשוט. יש דברים שהרבה שאדם יכול להבין. אבל אומר מרן החידה, לא הבנתי דבר אחד, מילה אחת לא הבנתי. אתה עושה סיום, על כל ספר אתה עושה סיום. יודע מה זה? למה? אז בוא נגיד שאני עכשיו לוקח שולחן ערוך, סיימתי סימן א', התגבר כארי לעבודת בורו, אני אעשה סיום. למה?
למה דווקא בזוהר הקדוש? סיימתי פרק במשנה, אני אעשה סיום. סיימתי פרק בגמרא, אני עושה סיום. לא, למה רק בזוהר הקדוש? תדע לך, אומרים רבותינו, רשב"י כל כך קידש את העניין הזה של ספר הזוהר, עד כדי כך שעל ספר אחד עושים סיום. ויותר מכך, אומר רבי שמעון בר יוחאי, בחלק ד' עמוד למד א', תדע שהדור האחרון עומדים בזכותי. פליאה עצומה. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. נכון שהגמרא בסוכה מ"ה, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. למה רשב"י לא פתר אליעזר את העולם מן הדין? אז תפתור, שאלה של כולם. יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. מיום שנבראתי ועד עתה. ואם אלעזר בני, מי מצטרף איתי, כל עוד שרבי שמעון בר יוחאי קיים, יכול לפתור את העולם מן הדין. ואם אלעזר בני אמי, מיום שנברא העולם ועד עתה. ואם יותם בן עוזיהו עמנו, מצטרף איתנו, הוא היה מלך צדיק וענב, כותב רש"י, כל עוד שאביו היה בחיים לא שם כתר על ראשו, וכל דבר שהוא היה אומר היה מקדים שם אביו. אם הוא מצטרף איתנו, יותם בן עוזיהו, מיום שנברא העולם ועד סופו. שאלה לי אליכם, למה הוא לא פתר את העולם מן הדין? אבל אם היה פותר, מה העניין של העולם? אבל מה, תראה כמה מחכים. זה היה אחרי החורבן, נכון? בית ראשון כבר נחרב, בית שני כבר זהו. אז אתה יודע, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין, תפתור את העולם מן הדין. רשב"י לקח את הזכות הזה לדור האחרון. אני רוצה לפתור אותה מן הדין. אלה יגיעו לצרות רבות, קשות ורעות. אלה יראו דברים קשים. אלה יהיו בגלות, יש גלות שהיא גלות שאנחנו מכירים אותה. עם ישראל היה במצרים, או שהוא בגלות יוון, או בגלות מדי, כן? מה שהיה בפורים. אבל תשמעו טוב מה זה הגלות. אתם יודעים מה זה הגלות הכי קשה? למרות שאנחנו נמצאים בגלות ישמעאל, אבל מה זה הגלות הכי קשה? מה זה הגלות הכי קשה? זה גלות הדעת. אדם מברך שהכל נהיה בדברו, אתה אומר לו, מה אתה עושה? לפני דקה ברכת שהכל. הוא אומר לו, מה אתה אומר? מה עשת ביתר? תראה איפה הוא נמצא. מה אתה עושה? ברכה לבטלה, זה כמו שהדלקת אש בשבת, מרן כותב בדעת הרמב"ם. מה אתה אומר? נותן לו חיוך. תגיד, ריבונו של עולם, סליחה, ברכתי ברכה לבטלה. זה גלות הדעת. מה אתה אומר? הבנתי את הקטע של מתחילת העולם עד סופו, הוא צריך לחכות לסוף הגלות. הוא יכל לפתור, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין, למה לא פתר? אבל לא יכל. ודאי שהוא יכל, גמרא מפורשת. הוא מחכה לסוף? בס- ששם את כל הסוף? לא, כי יש עניין בסוף, יש זמן לגלות. אל תעירו ואל תעוררו, הגמרא בסנהדרין. יכול, תדע, בכוח שלי, אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין. בשנת ת"ח, הבח, יודעים מי זה הבח? פרסם, אני פותר את כל העולם מן הדין. בא משיח השנה, הגיע שנת ת"ט. לא הגיע משיח. תק"י"ג, ד' בשבט, מרן הרשש מפרסם לתלמידו מרן החידה, רבי חיים דלה רוזה, מערית אלגזי, כל גדולי תלמידיו. השנה תק"י"ג, ד' בשבט, אני מביא את המשיח. הרשש, רבי שלום שרעבי מזרחי עליו השלום. יש אומרים שהוא חזר בתור הארי, שאמר לתלמידיו, אם תזכו אני אחזור אליכם שוב, הוא חזר בתור רבנו הארי. אמר תדע, אתה יודע למי הוא אמר את זה? למרן החידה. מרן החידה היה בגיל 26. השנה הוא אומר לו, תק"י"ג, ד' בשבט, אני מביא את המשיח. איך אתה מביא את המשיח? אמר להם, תעשו מה שאני אומר לכם. תראו מה שתראו, תשמעו מה שתשמעו, יהיה צרות, קשות, רבות ורעות, תמשיכו. הוא אומר, לקח את שני תלמידיו הגדולים, המקובלים, האדירים, הצדיקים, מרן החידה, רבי דוד חיים יוסף אזולאי ורבי חיים דלה רוזה. את שניהם הוא לוקח. הם 3 ימים לפני ד' בשבט, ב' ג' ד', בצום מוחלט 72 שעות. לא רק תגיד ביום הם בצום ובלילה הם אוכלים, לא. הם כל היום בצום מוחלט, 72 יום ולילה.
אנשי ירושלים לא מבינים. ראיתם בחורף לפני איזה 10 שנים איך העצים שהיה פה זה, איך העצים ככה הולכו מהרוחות? כמה העצים נפלו? איזה שלג היה? אתם זוכרים, נכון? היה שלג כמה? 70-80 סנטים? אתם זוכרים את זה. אנשי ירושלים לא הבינו למה הם לא יכולים לצאת מהבית לתפילה. השלג, מה זה העירים? אתה יודע איזה גובה הגיע השלג? איזה רוחות, איזה קור, איזה ברקים, איזה רעמים? 3 ידעו. מרן הרשש, רבי חיים דלה רוזה, ותלמידו של מרן הרשש הוא מרן החידה. כל מה שתשמעו, כל מה שתראו, אתם לא מפסיקים. אני נותן לכם כוונות. ואנחנו לומדים כל הלילה היום, ד' בשבט, בעלות השחר אני מביא את הגאולה. יודע איזה כוח זה? זה לא כל אחד יכול להגיד את זה. מרן הרשש יכל להגיד את זה. מרן הרשש יכל להגיד את זה. והוא עשה. אתם יודעים מה הם עשו? הוא הזהיר אותם. כל מה שאתם רואים, כל מה שאתם שומעים, אתם ממשיכים, אסור לכם להפסיק, אלא אם כן נותן לכם פקודה להפסיק. הם גררו את עצמם לישיבת בית אל, 3 ימים, 3 לילות בלי אוכל, בלי שתייה. אתה יודע איך הם גררו את עצמם? על 4. בתוך השלג, עשו מנהרה בתוך השלג להגיע לישיבת בית אל. עלו לקומה השנייה. מרן הרשש אומר להם, 4 שעות עכשיו, עושים התבודדות, מתארים את עצמנו מכל דבר, אפילו שאנחנו לא יודעים עליו. הם היו צדיקים, תראו מה אומר להם מרן הרשש. מתחילים לבכות לקדוש ברוך הוא. ואז מתחילים הכוונות לפני עלות השחר. אני הולך לעשות מעשה שהוא מסוכן, אומר להם מרן הרשש. הם מתחילים לפחד. כי מרן הרשש מגלה להם שהוא הולך להכריח את הקדוש ברוך הוא לדחוף את משיחו מההיכל שלו. אתה יודע מה זה? לדחוף את המשיח מההיכל שלו, להכריח את הקדוש ברוך הוא. והגמרא אומרת, אל תעירו ואל תעוררו. יש זמן. ויותר מכך, אותו מרן הרשש, רבי שלום שרעבי מזרחי, הקודש קודשים, הוא מתחיל בכוונות, והוא אומר למלאכי השרת, אסור לכם להתערב. הוא גוזר עליהם שאסור להם להתערב. כי כל דבר שאדם רוצה לעשות יש מפרעים. בפרט שזה דבר בקדושה. הכל הולך חלק, צריך לבדוק. דבר שבקדושה, יש תמיד מלחמה על זה. באת מהעבודה, גשם, עניינים, שוכב על הספה, עייף. הוא רוצה לצאת לשיעור תורה, פתאום מקבל טלפון. תשמע, נפתחה שוארמה חדשה. בוא לחתונה, בוא לאירוע. בסדר, אני רק אומר, יש הרבה מלחמות. אדם אומר, אני הולך לשיעור תורה, אתה יודע מה כותב הרמח"ל? והרבה מפרעים יהיו לו עד שיגיע לשיעור תורה. שומעים מה זה? הוא אמר, אני הולך לשיעור תורה. הרבה מפרעים. לא לעשות מזה רעש גדול, פשוט תגיע. תשמעו טוב, מרן הרשש אומר להם, מתחילים עם הכוונות, אני הולך להגיד למלאכי השרת שאסור להם להתערב. והולך להכריח את הקדוש ברוך הוא לדחוף את המשיח מהיכלו. והנה הם מתחילים בכוונות. יוצאת בת קול. בניי, חביביי, אהוביי, תפסיקו ממה שאתם עושים. יש אומרים שיצא 2 בת קול, זה הבת קול הראשונה. מרן החידה נפל והתעלף. מקים אותו מרן הרשש ואומר לו תמשיך. זה מפחיד או לא מפחיד? יוצאת בת קול ואומרת להם, בניי, אהוביי, תפסיקו. אל תעירו ואל תעוררו. יש זמן שהוא יבוא. יש זמן בשמיים שקבעתי. אם ישראל עשו תשובה כולם, בא ישר. ישר יבוא. אחישנה, אני מקדים את הזמן של המשיח. אבל אם לא, בעית הזה, יש זמן מפורש למשיח. אומר מרן הרשש לתלמידו, מרן החידה ורבי חיים דלה רוזה. הם רועדים. אם מרן החידה רעד, תבין איזה פחד זה היה. כי הוא לא פחד מכלום, רק מהשם. אומר לו מרן הרשש תמשיך. איזה אומץ. אתה יודע איזה אחריות זאת? אתה יודע איזה אחריות זאת להגיד לו להמשיך, והם ממשיכים.
ויוצאת בת כל שנייה, ואומרת להם, הפסיקו מיד את מה שעשיתם, ועליכם להפיל גורל ברגע זה. כי כמעט והצלחתם לעשות את מה שלא הצליחו לעשות. ולכן תפילו גורל עכשיו. מגולה מירושלים. מרן הרשש אמר לתלמידיו, פה אנחנו מפסיקים. ומפילים גורל, הם רעדו, תבינו 3 ימים, 3 לילות בלי אוכל. מרן הרשש כותב, רבי שלום שרעבי, מרן החידה, מרן רבי חיים דלה רוזה, מקבל את הפתקים ומוציא אחד, על מי נופל? מרן החידה. אתם מבינים למה מרן החידה גלה פה בגיל 26, התפלל שחרית, זה היה לפני עלות השחר, ולקח תרמילו ויצא. קראו לו התייר הגדול. והנה הוא יצא מירושלים. כמה זמן הוא לא היה פה? כל הכם, הוא הייתה שם. כמה זמן? יותר מ3 יובלות. עד הסיפור שהיה עם בבא חכי, אחיו של הבבא סאלי, ומרן הרב אליהו. הסיפור הידוע שהרב אליהו סיפר את זה לא פעם ולא פעמיים, מוסרט מוקלט. הוא היה צעיר מאוד. תבינו מה לנו בדור הזה. הוא היה צעיר מאוד. מי נתן לו את התפקיד הזה? מי נכנס גם אז לעובי הקורה? הבבא חכי, אחיו הגדול של הבבא סאלי. אתם שומעים מה זה? היו פה הרבה צדיקים והרבה גדולי עולם שהפילו את האחריות על הרב אליהו. ואנשים שם נפלו מפחד שהביאו את הארונו של מרן החידה לפה. זה לא סתם שאתה רואה שהרב אליהו טמון איפה? צמוד למרן החידה, זה לא סתם. אתה רואה מה זה שבאה הגמרא בסנהדרין ואומרת אל תעירו ואל תעוררו. יש זמן. רשב"י אומר אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין. זה רצונו של השם יתברך אליעזר? לא. אין כזה דבר. יש זמן בשמיים. אבל יש דבר שזה תלוי בנו. יש זמן בשמיים, אבל אם עם ישראל חוזר בתשובה, מיד, אחישנה, אני מקרב את הגאולה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני נותן לך הרבה דבר פה, דבר חזק, הרבה חומר למחשבה. אל תתבלבל, שאתה תראה דור שמחלקים זוהר, ספרונים של זוהר. שאתה תראה שלומדים שיעורי זוהר ברבים, תדע שהגאולה קרובה. תדעו שהגאולה קרובה. כי הספר הזה, תדעו לכם, יותר מ800 שנים לא מצאו אותו בכלל. הוא היה גנוז. אתם מודעים לכך או לא? מיכאל, אתה מודע לכך? יותר מ800 שנים מישהו ידע על הזוהר? מתי התגלה ספר הזוהר, אליעזר? לפני האריזל. מתי התגלה ספר הזוהר? הרמב"ן. אתם שומעים מה זה? כמה, ויש בדיונים של גדולי רבותינו, איך זה הגיע ואיך זה התגלגל ואיך זה ואיך זה. זה היה מוסתר, זה לא הגיע זמנו. שאתה אומר לתינוק שנולד בעיתו ובזמנו, נכון? שיבוא בזמנו, הברית מילה יהיה בזמנו. למה? יש גם לא בזמנו. אתה אומר לאדם, תשמע, יש לי יום הולדת. מתי יום הולדת של האדם? יש בעיתו ויש בזמנו. יש בעיתה ויש אחישנה. אומר בן איש חי, תשמע מה אומר בן איש חי. פרשת עקב, תשמעו מה הוא כותב. יום ההולדת של האדם לא יקרא ביום ההולדת שלו בתאריך שהוא נולד, אלא ביום המילה שלו. נכון שהם היו עושים איזה משהו ועניין של התקרבות והכל גם ביום שהוא נולד, אבל היום האמיתי ברוחני, מתי הוא אומר בן איש חי? אתם יודעים מתי? ביום המילה שלו. ויש שיעור שלם על זה שכרגע אין לנו את הזמן. אבל תראה מה זה. כל דבר יש רוחני וגשמי. אנחנו לא מבינים שאדם בא ללמוד תורה. ואני אתן לכם דוגמה הלכתית פשוטה, שאדם בא ללמוד תורה הוא יודע מה לעשות. לקחת בוטד אמריקאי, מה אתה מברך עליו? אני כבר בירכתי שהכל. מזונות.
אבל יש בוטן בפנים? תאכל בוטנים לבד, למה אתה קונה בוטן אמריקאי? כמו שאתה רוצה טעמה, את החיפוי שיש עליו מחמשת מיני דגן, נכון? תברך מזונות. תשמעו טוב, אדם אוכל גלידה קסטה, קסטה קוראים לזה, נכון? עם הביסקוויט למעלה, ביסקוויט למטה וגלידה באמצע. מה אתה מברך עליו? מה אתה מברך עליו? מברך מזונות. אבל העיקר הוא קונה בשביל הגלידה, לא קונה בשביל הביסקוויט. רגע, אתה שואל שאלה טובה. שואל משה, רגע, אני קונה את זה בשביל הגלידה, לא בשביל הביסקוויט, נכון? רגע. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה ותבין למה אני מתכוון. מה אתה מברך על טילון? אני מדבר על ופל אמיתי, לא על תפוח אדמה מטחון. אני מדבר על ופל שהוא מחמשת מיני דגן. היה פעם טילון קטן, אני לא יודע אם אתם זוכרים, היה גודל כזה שהיו נותנים לקינוחים. אחר כך הוא גדל, והוא גדל, ויש לך טילון ענק, ענק שבענקים כבר, לא משנה. אדם הולך ברחוב, צריך להיזהר לא לפגוע במישהו ממנו. אבל תשמעו טוב, אדם אוכל טילון, אני מדבר על טילון אמיתי, שכתוב ברבותינו האחרונים, שהטילון הזה, הגביע שלו הוא מחמשת מיני דגן. מה אתה מברך עליו? מה בירכת על טילון כל החיים שלך? בואו תשמעו טוב. מה אמרנו שאתה מברך על גלידה קסטה? מזונות. על טילון אתה מברך שהכל. למה? מה זה? כי העיקר זה הגלידה, זה לא הטילון הזה. ואם אני אוכל בסוף, יש חתיכה, כתוב באחרונים, יש חתיכה שהיא ריקה בסוף או עם שוקולד. אתה מברך שהכל, אתה צריך לברך על החתיכה הזאתי? לא. הכל שהכל, פותר הכל. למה? בואו תשמעו, כשאדם בא ללמוד תורה אז הוא יודע. תשמעו את ההבדל. הביסקוויטים האלו שיש בקסטה, מוכרים אותם במכולת ואתה אוכל את זה, שאוכל את הביסקוויט עם כוס תה. נכון? הם טעימים. זה טעים. זה מטעים לאדם, הוא אוכל את זה, שותה את זה עם כוס תה. ראית בן אדם, טוב, אולי אחד ופרסמו הכתוב, אני לא יודע, אבל ראית בן אדם לוקח גביע טילון ואוכל עם כוס תה? גביע טילון לא, אבל גליליות כן. רגע, אני לא מדבר על גליליות, אני מדבר על טילון עמרם. יופי, למה אין כזה דבר? תסביר לי, למה? כי זה לא הדרך. שותה תה אחד ואוכל גלידה? בואו תשמעו למה, מה ההבדל. אתם יודעים מה ההבדל? הביסקוויטים מוכרים אותם לאכילה כי הם טעימים. הגביע של הטילון לבד הוא לא טעים. אבל הם כן עושים אותו טעים, אולי. הוא לא טעים, הוא לא בא להטעים לי עם כוס תה, זה לא הולך. זה לא הולך. אבל יש גביע טעים. זה לא, יש גביע טעים, בסדר, אמרתי, אחד פרסמו הכתוב, אבל זה לא טעים, זה לא הולך. זאת אומרת, העיקר שלך בטילון מהו? הגלידה. אבל הביסקוויט, חמשת מיני דגן, יש לו חשיבות. הטילון גם חמשת מיני דגן. נכון, אבל הוא בא להחזיק. אבל יש את הגביע שמוכרים להכין גלידה בבית. כן. זה באמת לא נמצא, הוא... יש לו טעם של אוויר, כמו בחר. אני לא מדבר על זה, זה שהכל. הטילונים הם מתוקים. הם מתוקים בגלל השוקולד. לא, הם עצמם מתוקים. אתה רוצה שאני אביא לך? אם אתם זוכרים פה לפני כ4-5 שנים עשינו שיעור על טילונים והבאתי פה, ביקשתי שיביאו לי אמיתיים, לא, הבאתי גם את התפוח אדמה האלה שהכל, הבאתי גם טילון גודל כזה, הרק כזה, האמיתי יותר גדול והענק הזה. יש שם משובץ. הבאתי והראיתי לכם פה בשיעור, הבאתי משקל. אמרתי לכם, תראו 4.5 גרם, אז זה מה ששוקל התפוח אדמה הזה, קמח תפוח אדמה, לקטן שוקל כמעט כזית. כמעט כזית, יותר מ-20 גרם. יש לו משקל, הוא מחמשת מיני דגן. אבל כל מה שיש לו חמשת מיני דגן, יש לו מה? חשיבות. לא תמיד. אז אדם היה רעב, כן. טילון שבע, לא הברך מזונות? לא. אף על פי שהיה רעב.
תשמעו טוב. פעם ראשונה אנחנו אומרים את זה, הרב. למה פעם ראשונה? הרב תמיד אמר, אני לא יודע אם הרב, אבל אחזנו או שתי ברכות או... לא, דיברנו על מה דיברנו? על קסטה דיברנו, לא על טילון, טילון שהכל. לפי זה. רגע, אני רק אגיד משהו לפני שאני לא אשכח. תשמעו טוב. אתם יודעים למה דיברתי על גלידות ואוכל? כי ראיתי אתכם נרדמים, אז רציתי לערער אתכם. אבל בואו תשמעו. איך עברת מהזוהר לגלידות? מה הקשר? אבל בואו, זה וזה דברי אלוקים חיים. אבל בואו תשמעו. יש דבר שנקרא בהלכה, כותבת הגמרא במסכת ברכות, כל שהוא עיקר ועימו תפילה, מברך על העיקר ופותר את התפילה. יש עוד מושג הלכתי שמביא את זה מרן ברשות ב', דבר שבא להתפיס או בא להטעים. אני לא אכנס כי זה לא הזמן שלנו, אני רוצה להגיד רק נקודתית. הביאו לך דג ככה מרוקאי טעים עם רוטב חריף. אכלת את הדג ככה לבד בלי לחם. יש אנשים לא רוצים לאכול לחם. אבל היה לו שם איזה פלפל. מה זה פלפל? סיפר לי הרב הרמוני, אתם מכירים את הרב הרמוני? הוא סיפר לי על אביו ועל אבא שלו, הוא סיפר לי את זה לפני איזה יותר מ10 שנים. אבא שלו היה בחול, הביא פלפלים קטנים. עליו נאמר, זה הקטן, גדול יהיה, וואו, מה שעושה. הביא לחבר שלו תימני, מסעדה, בעל מסעדה תימנית, אמר לו, תשמע איתי בחול, הבאתי לך פה פלפלים, מספיק שתשים אחד במרק גדול, לא יותר מדי. התימנים אוהבים חריף, זה מספיק. אתם אשכנזים, מבינים בחריף, תביא את החריף, אכל אותו ככה. אמר לו, אתה מדבר עם תימני, אתה רוצה לדבר איתו מה זה חריף? אמר לו, תשמע, כל הכבוד לך. אחרי רבע שעה הוא מקבל טלפון ממד"א. הבן אדם איבד הכרה בדרך לבית חולים, מה נתת לו? הבינו שהוא היה שם, נתנו את הטלפון שלו. הבן אדם התעלף במסעדה. אכל דג חריף. אבל מה זה חריף? מרגיש חריפות. הוא רוצה לקחת לחם להעביר את החריפות. הוא מברך על הלחם? לא. למה לא? שאתם אשריכם. על הטילון עשיתם לי פה בלגן וזה. פתאום פה פשוט לכם. אני רוצה להבין. לא פשוט. לא, אני רוצה להבין, אתם על הטילון פה צעקתם, איך יכול להיות, איך זה ואיך זה. אני לוקח פה דג, אני מכניס, לוקח לחם אוכל, אתם אומרים להם, כולם פשוט לכם שהכל. זה לא אותו מציאות. מה זה לא אותו מציאות? הוא רצה להעביר את הפעם, בטילון הוא רעב, פה הוא לא רעב. בואו תשמעו טוב, מה זה לא רעב? בלחם הוא רצה בסדר. בטילון אנחנו... זה החילוק אם הוא רעב או לא רעב? לא בזה, בקסטה כן, אבל בואו תשמעו. יש מושג הלכתי מרן מביא באור החיים רשות ב', כל שהוא עיקר ועימו תפלה מברך על העיקר, פותר את התפל. גם לחם יכול להיות תפל. אכלתי דג חריף, אני רוצה להעביר את החריפות. גם אם הוא אכל יותר מקבצה. רגע, אכלתי דג, אכלתי לחם, ואפילו חצי כיכר לחם. אתה מברך בסוף מה? בורא נפשות רבות. אבל אל תגיד, איך אומרים הפרסים על אמות בחינם, אכלתי דג, ואני על ידך ידחוף חצי כיכר לבטן. לא, הקדוש ברוך הוא יודע מחשבות בני אדם. אלא מה? אכלת דג, ובאמת זה היה לך חריף, לקחת לחם, ואתה רוצה להעביר את החריפות. אם אכלת כזית דג, אתה מברך בורא נפשות רבות. אבל אם לא אכלת כזית דג, עמרה, מה תעשה עכשיו? ואכל חצי כיכר לחם. אתם יודעים, יש בן אדם, אמר לי, הייתי מוסר שיעור למטה לפני יותר מ10 שנים. אז היה איזה שמחה, קידוש, אז הם עשו קידוש הרבה, ואחרי הקידוש הרבה, התחלתי את השיעור. אז בא אליי בן אדם, אחר כך אמר לי, מחילה מכבודו, אכלתי 13 קורוסונים, יש לי ספק אם אני צריך לברך על המחיה. אמרתי לו, יש לי ספק אם אתה צריך לברך פעמיים ברכת המזון, זה קביעות סעודה, לא משנה. שימו לב טוב עכשיו. שימו לב טוב. אכל דג חריף כזית. היה לו חריף, לקח לחם. מה אתה מברך? בורא נפשות רבות. כל שעיקר ועימו תפילה, גם פת יכול להיות תפל. גם פת. לא אכלת כזית דג, אבל אכלת כזית לחם בשביל להעביר את החריפות. עוד פעם אני שואל. אכלת חתיכה קטנה של דג, הביאו לך אפילו חתיכה גדולה, לא יכול לאכול חריף אש. אכלתי חתיכה קטנה, בירכתי שהכל נהיה בדברו. הביאו לי, אני לוקח עכשיו לחם להעביר את החריפות.
לא אכלתי כזית דג, ואכלתי חצי כיכר לחם. שומעים את השאלה? מה אני מברך? לא מברך. אם בהתחלה... חייב לברך ברכת המזון. למה? למה? על מה תחול הברכה? שאתה מברך בורא נפשות רבות על הכזית דג, אז פתרת גם את הפת. למה פתרת? כי זה תפל, זה לא עיקר. אבל שלא אכלת כזית מהעיקר שלך, ואתה אוכל כזית מהדגן, עיקר אתה עושה אותו פה. אתה חייב לברך עליו ברכת המזון. אני רוצה לזה. מה? מתי הוא עבר להיות עיקר? מתי? אתה חייב לאכול שיעור. אבל לא פעם לפני שנייה עשית ממנו כלום. נכון? לא מברך עליו בכלל. מתי הוא הפך להיות עיקר? אני אגיד לך למה. על מה תחול הברכה? אכלת שיעור. אז לא מברכים, בהתחלה הוא לא נחשב. כן. אז הוא לא נחשב. לא, מה זה לא נחשב? מה, פת? אמרנו, יש לדגן יש לו חשיבות. אורז יש לו חשיבות? יש לו חשיבות. הוא לא מן דגן. הוא לא מן דגן. אחר כך הוא שתי ברכות. הגמרא אומרת, אורז הוא סועד את הלב. יש לו חשיבות. מתי הוא מתי הוא הופך הופך להיות חשוב? להיות חשוב? שלא אכלת כזית דג, הפת הופך להיות חשוב. שאכלת כזית דג, הלחם נהיה תפל, הוא לא חשוב. זאת אומרת, כן. עכשיו אני לא אוכל כזית דג. כן, אכלתי כיכר. לחם. בסדר? כן. עכשיו אני על מה מברך? אני מברך על הלחם, נכון? לא, אתה מברך ברכת המזון. ברכת המזון על הלחם. כן. אבל מה, אני לא רוצה לעשות עכשיו ברכת המזון, כי יש לי ג'וק בראש, אני אמשיך לאכול עוד דג. זה השיטה. זה לא השיטה, אני אומר מה אכלת. מתי אני הופך להיות כעיקר, מתי אני מעלים? פחות מכזית, יותר מכזית, זה מה שאמרתי לך. אכלת פחות מכזית, הפת או עיקר. אכלת יותר מה הוא מכזית. יעשה? הוא יאכל עכשיו כדי לפתח... אז לא, אבל התורה כותבת, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, שבעת מהפת. מה תעשה לפת? עכשיו שבעת. בהתחלה הוא לא כלום, אחר כך הוא הופך להיות עיקר. כן, האם אני אמשיך לאכול הדג? תמשיך לאכול את הדג, אין בעיה. אז מה קורה מה עכשיו? הוא תפל. אין, תפל. אבל רב גם שהוא אכל כזית דג, ואחרי זה אכל לחם וסבע מלמי עושה. אז לא משנה, אבל הוא לא התכוון לסבוע, הוא התכוון להעביר את החריפות. הוא התכוון להעביר את החריפות. אמרנו, הקדמתי ואמרתי, אם אתה מתכוון לסבוע על חשבון הדג, חבל לך על הזמן. אבל גם בפעם השנייה הוא רצה להעביר את החריפות, רק פשוט הוא לא... אז הוא אכל יותר, תאכל כזית דג, כי צריך שיהיה ברכה אחרונה. והוא יכול לחזור ולתקן, כמו שהוא אמר? איך לחזור ולתקן? הוא אומר שהוא שבע מהלחם. אבל הוא אכל דג, עכשיו לא יועיל לו אם יאכל עוד דג כזית. אז הוא רוצה לאכול, שיאכל, בסדר, אבל הוא לא התכוון לסבוע מהלחם, הוא התכוון להעביר את החריפות. אז מה אתה הופך להיות? רגע, שני אנשים הדליקו אש בשבת. בסדר? אחד חלם על סטייקים, קם בבוקר בשבת, הדליק את המנגל. השני קם ואומר, בא לי לאכול עכשיו מנגל סטייק, אני מדליק אותו בשבת אוכל. שניהם עברו איסור דאורייתא? לא, אחד תכנן. שניהם עברו איסור דאורייתא? מה ההבדל ביניהם? זה שוגג וזה מזיד. למה יש הבדל ביניהם? זה שהדליק את המנגל בידיעה, הוא ידע שיום שבת היום, מלאכת מחשבת אסרה לנו תורה. אבל זה שהדליק את האור בבוקר, והוא שכח ששבת, אז הוא לא ידע, זה שוגג, זה לא מזיד. אדם נכנס הביתה, הוא מדליק את האור, אשתו אומרת לו, מה אתה עושה? שבת. או שמהלחץ הוא מכבה, או שהוא בלחץ, וואי, מה עשיתי? אשתו נותנת לו חיוך, לא משנה, אתה שוגג. אם היה בית מקדש קיים, הייתה צריכה לתת $1,000 להוציא מהכרטיס אשראי, להביא פר לבית המקדש שוגג. היא גם הייתה נותנת לו חיוך שוגג? אתם מבינים את ההסתכלות? תדעו לכם, שזה פוגע בכיס, אדם מסתכל אחרת. זה לומדים מחנוכה. אתם יודעים איך לומדים את זה מחנוכה? מי שאומר לי מקבל $50, בלי נדר, יש לכם 20 שניות. אליעזר, תסיח להם את הדעת. מה לומדים מחנוכה הרב? את העניין של השוגג? איך לומדים מחנוכה את ה... של מה? הוצאת ממון, פגיעה בממון, שחז"ל חששו. הרב שאל את זה פה. אה? עולים חנוכיה? צריך להשתתף.
קונים חנוכיה, קונים זה. טוב, אני מתחיל לפחד, רגע, תנו לי לענות, תעזבו, אל תלחיצו אותי עכשיו. קודם כל עברו 20 שניות, עכשיו תמשיך. טוב. תשמעו טוב מה אומרת הגמרא. אחרי ארי ולא אחרי אישה. אחרי אישה ולא אחר עובד כוכבים. אבל ממשיכה הגמרא ואומרת, אחורי בית הכנסת. אסור לעבור אחורי בית הכנסת. במה דברים אמורים? שיש פתח אחד. אסור לעבור, יגידו מה, בן אדם עובר בית הכנסת לא נכנס? זה בזמנם שהיה בכל יישוב, בכל זה, בכנסת אחד. אבל אם יש שני פתחים, לטלן בא. לא נכנס בפתח הראשון, ייכנס בפתח השני. בסדר? דנים אותו לכף זכות. אבל אם יש פתח אחד אסור, זה הגמרא אומרת. מרן כותב, אדם שיש לו, תשמעו טוב, יש לו שני פתחים. יש לו בית שיש לו שני פתחים לבית. לא פתח אחד, שניים. מה הוא צריך לעשות? האם להדליק בפתח אחד? אני לא מדבר עכשיו על המנהג. המנהג שלנו כדעת הרמה וגם מדליקים בתוך הבית. אני מדבר עכשיו פשט, משהו הלכתי שדנו בו רבותינו ומרן השולחן ערוך. יש לך שני פתחים. יש לך פתח אחד פה, יש לך פתח אחד שני. אתה צריך להדליק בשני הפתחים או בפתח אחד? בעיקר. אומר מרן בתרע"א סעיף ח' צריך להדליק בשני הפתחים. אני לא אומר שזה הלכה, לא פתח אחד. אתה רוצה, אתה יכול, לא חייב היום. אני אומר את דעת מרן כרגע, לא אומר כרגע להלכה. למה צריך להדליק בשני הפתחים? אומר מרן בבית יוסף, מפני החשד. יגידו, פלוני לא מדליק נרות חנוכה. עברו בפתח אחד, ראו שלא הדלקת, למרות שהדלקת בפתח השני, יגידו, פלוני לא מדליק. אף על פי שהוא... חושדים בו? כן. חושדים בו. בכנסת לא חושדים. תשמעו מה שואל הבית יוסף בעצמו, מה שואל מרן, איזה שאלה מביא בבית יוסף. אומר, אני רוצה להבין. הקדמתי והבאתי לך את הגמרא בברכות. אדם שעובר, תעבור אחרי זה, תעבור אחרי ארי, אל תעבור אחרי בית הכנסת. במה דברים אמורים? שיש פתח, אבל אם יש שני פתחים, אם לא נכנסת בפתח הראשון, דנים אותו לכף זכות, הוא ייכנס בפתח השני. אבל אם יש פתח אחד, אסור לך. שואל מרן, למה? למה בבית הכנסת שיש לך שני פתחים, אתה דן את האדם לכף זכות, לא נכנס בפתח הראשון, הוא נכנס להתכנס בפתח השני? למה בחנוכה שיש לך שני פתחים, אתה חייב להדליק בשני הפתחים מפני החשד? זה לא מצוי שאדם יש לו תמיד שני פתחים. לא, מי שיש לו. אני שואל מי שיש לו שני פתחים. אומר מרן, תשמעו מרן. אומר שאדם נכנס לבית הכנסת, הוא לא צריך להוציא ממון. הוא לא צריך להוציא. אבל אדם שצריך להדליק נרות חנוכה, הוא צריך לא חנוכיה אחת, שתי חנוכיות. הוא צריך שמנים בשתי חנוכיות. הוא צריך פתילות. זה הוצאה ממונית? אז כן, היום פחות. למה? גם היום. גם היום. מה, זה לא הוצאה שמן זית וחנוכיה? זה עולה, זה לא משנה. יש הוצאה כספית? אומר מרן שיש הוצאה כספית, יש חשד, לכן צריך להדליק בשני הפתחים. שמעים מה זה מרן? זה לא להלכה היום, כי המנהג שלנו אחרת. אבל הנה הבאנו בדרך אגב בלימוד, מה זה הוצאה? שיש הוצאה כספית, יש חשד, לכן בשני פתחים צריך להדליק בשתי הפתחים. מה שאין כן, יש לך שני פתחים לבית הכנסת, אם לא נכנס לפתח הראשון, אתה נכנס בפתח השני. אתם מבינים? זה שאדם בא ללמוד, אז הוא יודע. אם אדם לא יבוא ללמוד, הוא לא יודע. אומר המסילת ישרים, אם אתה לא מרחם על עצמך, מי ירחם עליך? הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו תמיד, אבל תדאג לעצמך. תדאג לנשמה. אלוקיי, נשמה שנתת בי. נתת בי. ולכן אדם צריך לדאוג לעניין הזה. כשאדם לומד, הוא יודע. אתם יודעים כמה השלכות יש לגבי קרמבואים, לגבי הארטיקים. הנה, אתם רואים חילוק פשוט שעשינו סך הכל, שאלנו מה ההבדל בין טילון לקסטה, למה קסטה אתה מברך עליו מזונות וטילון שהכל. הנה, חילוק פשוט. יש גם בזה חילוק מה שאמרתי, אני לא רוצה לבלבל יותר. אבל אני רק אומר מצד החשיבות של החמשת מיני דגן. אדם יושב, צריך לדעת, הוא צריך לדעת מה הוא מברך. אדם רוצה ברכה, תברך כמו שצריך. אתה רוצה ברכה, תדעו לכם כלל, ברכה כנגד ברכה. תברך כמו שצריך, יהיה לך ברכה. מה יצר הרע עושה? תברך במהירות. הוא לא שם לב.
בפרט אותם אנשים שעוסקים לראות עוד סרטון ועוד סרטון ועוד משהו ועוד משהו ועוד זה, ולראות החדשות. החדשות אני עושה, אמר השם. תהיה מרוכז בברכה, יהיה לך ברכה. שתהיה מרוכז בברכה, תחשוב. אתה מחזיק כוס, תחשוב רגע. כוונה, כוונה, אתה הולך לשבת כוונה, כוונה. תגיד בשקט, תעשה לך תחבולות, תעשה לך בכוונה. תברך בכוונה. יש לזה חשיבות. אומר השלה הקדוש, אתה יודע איזה חשיבות יש לברכות? אדם שמברך בכוונה, אנחנו לא מבינים את החשיבות. אדם עושה משהו, תדעו לכם, מעשה אחד. הוא יכול לעלות מעלה, גבוה גבוה מאמצענו. ובואו אני אספר לכם במשהו שאני קיבלתי מאברך, שהייתי אברך צעיר. אחד האברכים סיפר לי בכולל, באמת זה הצחיק אותי, אבל זה אמת. איך אדם יכול לעלות? יש שורש מהתורה. אתם יודעים, פנחס, בן אלעזר, אתם יודעים שהוא הרג את זמרי בן צלור? אתם יודעים שמלאכי השרת רצו לפגוע בו? אתם מודעים לכך? אתם יודעים למה? הוא מכה אחת עלה 10 דרגות. הוא היה קודש קודשים, אבל הוא עלה 10 דרגות, אומר הזוהר. 10 דרגות הוא עלה. אתה יודע לאן הוא הגיע באותו רגע במעשה הזה של זמרי? משהו לא מובן, הרמ"ק, רבי משה קוט, משהו עצום, הוא הגיע 10 דרגות, הוא עלה מכה אחת. מלאכי השרת, מה אליהו אישה עושה בינינו? רצו לפגוע בו. תשמעו טוב, תשמעו מה הוא סיפר לי. אתם זוכרים את הסוסיתות לפני 30-40 שנה, כן? זוכרים אותם, היית נוסע לאילת, חוזר גר קבריולט, הגמלים היו אוכלים את הגג. זוכרים את הסוסיתה הזאת, הרכב, נכון? תשמעו טוב, תשמעו טוב. סוסיתה רוצה לעלות לכותל. עוד מעט מגיע חנוכה. איך אני אעלה את העליות של ירושלים? צריך לסחוב את האוטו חצי דרך. הוא רואה BMW חדשה ספורט עומדת ברמזור. כבוד ה-BMW, כבודו יכול לעלות אותי, יש לו מאחור השרשרת, תעלה אותי בעלייה. אני סך הכל נותן לך צפצוף, אתה לוחץ על כפתור, אתה אפילו לא עוצר, משחרר אותי. תעשה טובה, תעלה אותי את העליות של ירושלים. אני רוצה להגיע בחנוכה, משהו לירושלים. ה-BMW מתלבט, אומר לו, יאללה, נו, קשור את עצמך מאחורה. וחכים ברמזור, כך הוא סיפר לי שהייתי אברך צעיר, אותו אברך. מגיע מרצדס ספורט. הם עומדים ברמזור אדום, ה-BMW מסתכל על המרצדס, המרצדס מסתכל על ה-BMW. איך יכול להיות כביש ירושלים, תל אביב, BMW ספורט ומרצדס ספורט לא לעשות תחרות? עוול, אי אפשר. תחרות, סוגרים את החלונות, מפעילים את המוזיקה, סוגרים את הגג למעלה, מתחילים 40, 60, 80, 90, הסוסיתה שכח ממנו ה-BMW, צופר לו מאחורה, אבל הוא שם פול ווליום, איך הוא שומע אותו? 90, 100, הסוסיתה עומד להתפרק, צופר לו, הוא לא שומע אותו, 120, 140, 160, הסוסיתה נהיה אדום, 180 קמ"ש, וצופר. שוטר קולט אותם ברדאר, רודף אחריהם, עוצר אותם. מסתכל על ה-BMW, מסתכל על המרצדס. מסתכל על ה-BMW, מסתכל על המרצדס. אומר לו, ה-BMW אומר לכבוד השוטר, אתה רוצה לתת דוח, תיתן, מה אתה עכשיו מסתכל ימינה שמאלה? הוא לא, תשמע, אני לא מבין. מה אתה לא מבין? איך יכול להיות BMW ספורט חדשה, מרצדס ספורט חדשה, כביש ירושלים תל אביב, 180 קמ"ש, סוסיתה מאחורה, צופר רוצה לעקוף. לא הבן, לא מבין את זה. תשמעו טוב, אומר הזוהר הקדוש, אדם עושה מצווה, הוא נראה סוסיתה, מי אני ומי זה הרשש? איפה אני ואיפה הרשש? איפה אני ואיפה מרן החידה? איפה אני ואיפה רבי חיים דלה רוזה? איפה מרן השולחן ערוך? לא מדבר איתכם על הראשונים, איפה אנחנו ואיפה הם? אומר, מה, אני סוסיתה? אבל לא, אל תסתכל, ככה אומר הזוהר הקדוש, אתה יכול לעשות מצווה שאתה יכול לעלות למעלה ממעלה. פנחס היה קודש קודשים, ותראה כמה דרגות הוא עלה. הוא עלה 10 דרגות מקחת. כל אדם יכול לעלות, וזה מה שאומרים חז"ל. בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותו. זכות בעזרת השם רשב"י תגן בעדנו, ונזכה לגאולת עולמים בקרוב שממש, אמן. רק הודעה קצרה רבותיי, ביום חמישי אנחנו עושים, יש לנו פה כיתת כוננות רוחנית. אנחנו עושים פה מאחור המשכן שילה, אנחנו עושים לימוד מ-10 עד 12. יש לימוד, יש שו"ת ויש תהילים. אנחנו
אנחנו עושים גם תהילים להצלחת חיילי צה"ל ועם ישראל. אנחנו עושים את זה, זה דבר מבורך, ושנזכה בעזרת השם שכל התפילות יתקבלו ברצון, אמן ואמן.